שלום, כאן סיגל תפארת, והיום אני רוצה להראות לכם איך לעבוד עם הפקודה Frequencies. אז יש לי קובץ נתונים מלא, והדבר הראשון שאני עושה, אני עוברת על ההגדרות של המשתנים ב-Variable View. אני מסתכלת לראות מה השמות שלהם, איך הם מוגדרים, והכי חשוב זה ה-Label שלהם, התווית, כלומר מה בעצם נמדד כאן. יש לי מספר סידורי, מגדר, גיל, לאיזה מחלקה הם שייכים, מה הטמפרטורה שהם אוהבים בחדר, איזה להקה הם אוהבים, כמה דקות הם משתמשים בטלפון נייד, כמה דקות הם, זה ביום וכמה דקות בשבוע הם עושים ספורט, עד כמה הם מתרגשים מתחילת הלימודים וכן הלאה. וכאן יש לי גם את התוויות של התשובות, אז למשל מגדר זה יהיה אחד, זה יהיה זכר, עד כמה הם מתרגשים, אחד זה יהיה כלל לא. ואחרון חביב, אני בודקת פה את המז'ר, את סולם המדידה. אני יכולה גם לעבור לדאטה ויו ולראות ממש את הנתונים עצמם. פה יש לי 101 סטודנטים שיש לי את הנתונים שלהם, שנה א'. כרגע זה נמצא על הצגה מילולית. אם אני לוחצת על הכפתור של הצגת תוויות, אני יכולה לעבור מהצגה מילולית להצגה מספרית. בדרך כלל עובדים עם התצוגה המספרית. ועכשיו אני רוצה לבדוק סטטיסטיקה תיאורית של המשתנים. בתפריט הראשי אני נכנסת ל-Analyze, בוחרת סטטיסטיקה תיאורית, Descriptive, ובאפשרות הראשונה שנקראת Frequencies. אני מקבלת את החלון, ומטעמי נוחות אני בהתחלה אריץ את ה-Frequencies על הכל. אני מכניסה את כל המשתנים, ואני דואגת לסמן, זה מסומן באופן אוטומטי, את הטבלאות שכיחות. אני נכנסת לסטטיסטיקות, וכאן אני בוחרת רבעונים, אני בוחרת במדדי מרכז ממוצע, חציון ושכיח, במדדי פיזור אני בוחרת סטיית תקן, שונות, טווח או תחום, מינימום ומקסימום, ובמשתנים של ההתפלגות אני בוחרת את הסקיונס והקורטוזיס. ואחרון חביב אני נכנסת לגרפים, ובשלב הזה אני מבקש לעשות היסטוגרמות לכל המשתנים, ואני מבקשת גם לראות את העקומה הנורמלית על גבי היסטוגרמה. בחרתי בכל הדברים האלה, סטטיסטיקה, גרפים וטבלאות שכיחות, ואני עושה אוקיי. דבר ראשון שאני מקבלת זה איזושהי אזהרה. האזהרה היא שאי אפשר לעשות היסטוגרמה ללהקה בגלל שזה משהו מילולי ולא כמותי. זה אחד הדברים שצריך להבין ב-SPSS. SPSS הוא עושה מה שאני מבקשת ממנו. אם אני מטעמי נוחות הכנסתי את כל המשתנים, ברור שיצאו לי פה עיבודים שהם לא הגיוניים. למשל, מספר סידורי, זה לא הגיוני לשאול מה הממוצע שלו ומה החציון. אבל מטעמי נוחות הרצתי על כל המשתנים ואז אני צריכה להסתכל בצורה יותר סלקטיבית. אז בואו נסתכל על, למשל, על הגיל. לא, סליחה, לפני זה, בואו נעשה רגע סקירה כללית. האם יש לי מידע חסר? אני מסתכלת על המיסינג, ואני רואה שבסך הכל אין לי הרבה מידע חסר, כל השורה הזאת היא בסדר. יש 5 אנשים שאו שהם לא דיווחו כמה דקות ביום הם משתמשים בנייד, או שהם כתבו מילה כמו הרבה, ואז לא יכולתי להשתמש בזה, וזה, הקלדתי את זה בתור מידע חסר. אז אין לי פה בעיה. דבר שני שאני מסתכלת עליו, זה המינימום והמקסימום. אני רוצה לראות אם זה סביר, אם זה הגיוני, ואם למשל יש לי שאלות כמו עד כמה אני מתרגש מתחילת הלימודים, שיכולתי להגדיר את זה, או בסולם של 1 עד 5, אני צריכה לוודא שלא הקלדתי פה בטעות משהו שהוא מעל 5. אז בשלב הראשון אני רק עושה איזושהי סקירה כללית. עכשיו אני רוצה להסתכל על משתנה מסוים, למשל גיל. ואני רואה שהגיל הממוצע הוא 24.13, זה הממוצע. הגיל החציון הוא 24, השכיחות היא 24. על פניו זה ששלושתם דומים רומז לי שצורת ההתפלגות פה היא פעמונית סימטרית או נורמלית. אם אני רוצה לבדוק את זה בצורה ויזואלית, בצורה מספרית, אני מסתכלת על הסקיוניס ועל הקורטוזיס. הסקיוניס מראה לי עד כמה ההתפלגות היא באמת סימטרית, ואם תראו פה את הערך שהוא גבוה מ-3, הוא 3.4, זה רומז לי שיש כאן זנב ימני. ובקורטוזיס אני גם מקבלת ערך גבוה, מה שאומר לי שהעקומה הזאת היא עקומה חדה, היא עקומה כמורה. בואו נסתכל על זה באופן ויזואלי, איך אני עושה את זה.
בצד שמאל יש לי סרגל ניווט. אני כרגע נמצאת בתוך הסטטיסטיקות. פה הייתה לי את ההזהרה, warnings, וכאן יש לי את הסטטיסטיקות. אני רוצה לעבור להיסטוגרמה, באופן ספציפי להיסטוגרמה של הגיל. מה אני רואה כאן? ההתפלגות ברובה היא באמת סימטרית, פעמונית, אבל יש לי שני סטודנטים עם גילאים די קיצוניים, והם יוצרים את אותו זנב ימני שראינו בסקיונס. אני יכולה לראות את הגיל גם בטבלת שכיחות. שוב אני חוזרת לסרגל הניווט השמאלי, ומחפשת תחת frequency table את המשתנה גיל. וכאן אני יכולה לראות למשל גיל 26. יש לי 10 אנשים שהם בני 26, באחוזים זה 9.9%. אם היה לי מידע חסר, הייתי מקבלת ערכים שונים באחוזים ובאחוזים התקינים או התקפים, שזה מתייחס לזה שיש לי מידע חסר. ודבר שלישי שאני מקבלת זה את השכיחות היחסית המצטברת, כלומר יש 92% שהם בני 26 ומטה. אז עד עכשיו עבדתי על הפלט שיצא לי מהרצה אחידה לכל המשתנים, אבל לפעמים אני צריכה לבחור משתנה אחד ולהריץ עבורו משהו מיוחד. למשל מין הסטודנט. Okay? מין הסטודנט. הרצתי פה היסטוגרמה, אבל זה לא באמת דבר הגיוני, כי זה משתנה בינארי, אני לא אעשה לו היסטוגרמה. אני רוצה להציג אותו בגרף שמתאים, למשל גרף עוגה. אז אני מריצה שוב את העיבוד הזה של frequencies. אחת האפשרויות, במקום לעשות שוב analyze, descriptive, אני יכולה ללחוץ על הכפתור הזה, שזה פקודות אחרונות, ולבחור ב-frequencies. ועכשיו אני מוציאה את כל המשתנים, כולם, ואני משתמשת רק במגדר. והפעם, כשאני בוחרת עבורו את הגרף, אני לא אבחר היסטוגרמה, אני אבחר לעשות גרף עוגה. ואני אבחר שהעוגה תראה לי לא את האחוזים של המגדר, אלא את כמות הנשים והגברים. עכשיו קיבלתי גרף של נשים וגברים. אני יכולה לערוך אותו. אם אני לוחצת עליו פעמיים, אני מקבלת את אורך הגרפים, ואני יכולה לדוגמה ללחוץ כאן על התוויות, ולבקש, מה אני אבקש כאן? כן, אתם רואים שזה מציג לי את המספרים של הנשים והגברים. אני יכולה להיכנס לטקסט סטייל ולהגדיל את הפונט. Apply, Close, סוגרת את זה. ועכשיו יש לי גרף עוגה. באותה מידה אני יכולה גם לעשות גרף מקלות. למשל, למשתנה של עד כמה אני מתלהב מתחילת הלימודים. זה נותן לי היסטוגרמה, ואני יכולה לראות את ההתפלגות, אבל אם אני רוצה לדייק, מדובר פה על משתנה אורדינלי, הוא לא רציף, ולכן הדבר הנכון והמדויק לעשות, יהיה לייצר לו גרף מקלות. אז אני שוב נכנסת לפעולות אחרונות, frequencies, מוציאה את המגדר, מכניסה את עד כמה אני מתלהבת או excited. דרך אגב, כאן זה מציג לי את התוויות, אבל אם אני עושה לחצן ימני, אני יכולה גם לבקש לראות את השמות של המשתנים, מה שנוח לכם. עכשיו אני נכנסת לצ'ארטס, לגרפים, במקום עוגה אני בוחרת בבר צ'ארט ומקלות, והפעם אני אבקש לקבל את זה באחוזים. המשך, אוקיי. והנה הגרף שקיבלתי. גם הפעם אני יכולה ללחוץ עליו פעמיים, אני יכולה להוסיף לו תוויות, כמו אחוזים, אני יכולה להיכנס לנאמבר פורמט ולהגיד שאני לא רוצה ספרות עשרוניות, אופס, לא רוצה ספרות עשרוניות, אני יכולה גם בטקסט סטייל להגדיל את הפונט, אני יכולה גם, איפה הייתי? אני יכולה גם לבקש שזה יהיה, המספרים למשל יהיו למעלה, בחלק העליון. כך אני מקבלת גרף מקלות. כך נראית האופציה של frequencies, היא מאפשרת לי לקבל מדדים ייצוגיים, גרפים וטבלאות.